בצדק תשפוט עמיתך. ומיד פוסקים איזה שלילי, איזה רע, איזה לא טוב. שאדם צריך לדון את חברו לכף זכות. לא כל אדם הוא דיין. מה זה לכף זכות? אולי סיר, אולי מזלג, אולי צלחת, מה כף? כשאדם בא לעולם האמת, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אתה רוצה לערבב מלמטה. זה קשה, זה עמוק. אותו הדבר. איך אני יכול לדון אותו לכף זכות? ערב שבת שלום, פרשת אחרי מות וקדושים, שתי פרשיות מחוברות. התחלת הפרשה עם המוות הטרגי שהתורה חוזרת על מה שהיא כבר סיפרה לנו בפרשת שמיני, שנדב ואביהו ביום הגדול ראש חודש ניסן נהפך להבל מחולם, נפטרו שני הבנים. ולאחר מכן מגיעה פרשת קדושים עמוסה במצוות, ואחת המצוות שהתורה מצווה עלינו, בצדק תשפוט עמיתך. בצדק תשפוט עמיתך. שמכאן למדים שהאדם צריך לדון את חברו לכף זכות. המשנה במסכת אבות מביאה, הווה דן את כל האדם לכף זכות. אנחנו קוראים את דברי המשנה, התהייה עולה מאליה. הווה דן את כל האדם. לא כל אדם הוא דיין. לא כל אדם הוא שופט. מה זה הווה דן את כל האדם? מי שדן אנשים, ידון אותם לכף זכות. שאלה שנייה, מה זה לכף זכות? אולי סיר, אולי מזלג, אולי צלחת, מה כף? הבעל שם טוב מביא שכאשר דוד המלך עם סיפור של בת שבע, הגיע אליו נתן הנביא ומספר לו סיפור. היה אדם עשיר עם הרבה ראשי בקר, והיה עני עם כבשה אחת, והעשיר רצה כבש, והוא לקח את הכבשה של העני ושחט אותה. אומר לו דוד, הוא בן מוות. אומר לו נתן הנביא, דוד, אתה בן מוות. כשהוא בא להוכיח אותו, הוא הביא לו סיפור, והוא נתן לו לפשוט ולפסוק בסיפור, ובעצם כמו שפסקת בסיפור, זה בעצם המשפט שמדבר אליך. אומר הבעל שם טוב, כשאדם בא לעולם האמת, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. מה זאת אומרת דין וחשבון? קודם כל יש חשבון, ואז נקבע הדין. אומר הבעל שם טוב, שאתה בא לעולם האמת, יציגו בפניך דילמה, ואתה תפסוק, ואז יגידו לך, אוקיי, זה אתה. לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אומרת לנו המשנה, הווה דן את כל האדם, כי מה שאתה דן את השני, זה בעצם, אתה דן את עצמך. תדון את עצמך לכף זכות. מה זה הכף? שמעתי פעם שאומרים, שאתה רוצה לערבב בסיר. אתה רוצה להגיע לתחתית של הסיר. אתה לוקח את הכף, תוקע אותה למטה. אתה רוצה לערבב מלמטה. זה קשה, זה עמוק. אותו הדבר. כשאתה בא לחפש, אתה רואה אדם שלילי. אתה רואה אדם עושה רע. איך אני יכול לדון אותו לכף זכות? כמו שאתה יודע לחפור בסיר ולהפוך את התבשיל מלמטה ללמעלה, כך גם כן תחפש איזשהו זווית, איפה אפשר לראות את החיובי באותו אדם ולא את השלילי. יש סיפור ידוע שהיה בירושלים, היה סוחר ביצים, שהוא הגיע לרבה של ירושלים, רב שמואל מסלנט, אמר לו, כבוד הרב, כל בוקר שאני מגיע לחנות, התבנית הראשונה נעלמת. אני נראה לי שזה השכן שלי שחודר לי לחנות ומעלים לי. אמר לו רב שמואל מסלנט, הערב, כשאתה סוגר את החנות, התבנית הראשונה למעלה, תשים שם ביצים קשות, ביצים מבושלות. למחרת הוא מגיע לחנות, והוא רואה בחנות נחש מת. הנחש אכל את הביצים בכל הימים, אבל כשהוא אכל ביצים קשות הוא נחנק. אתה חשבת שזה השכן. לדון לכף זכות. כמה אנחנו לפעמים ביום יום רואים ומיד פוסקים איזה שלילי, איזה רע, איזה לא טוב. ודן את כל האדם לכף זכות. לראות את החיובי, כי אתה בעצם שופט את עצמך. דין וחשבון.
שיהיה לכולנו שבת שלום ובורך.